בוקר טוב, באמת מרשים הנוכחות פה, נשתדל לעניין אתכם קצת כמה דקות בנושאים של ניתוחי מוח וניתוחי עמוד שדרה שקשורים למחלקה הנורוכירורגית שקמה פה כחלק ממערך המוח בשנה האחרונה. בדצמבר 2016 נפתחה המחלקה, המחלקה הנורוכירורגית, ומאז שהיא נפתחה היא עובדת היא מחלקה מלאה לכל דבר, כולל כוננויות ותורנויות של 24/7, מה שנקרא, כל יום וכל שעות היום וכל שעות היממה. אנחנו מטפלים בכל התחומים הנורוכירורגיים. לפני פתיחת המחלקה הייתה פה התכוננות והצטיידות רבתי. לא הייתה נורוכירורגיה בבית חולים שערי צדק לפני זה, וההקמה הזאת דרשה היערכות שלמה. ההיערכות הזאת כללה כוח אדם, אנשים, רופאים נורוכירורגיים. מבנה ובעיקר ציוד, כשהציוד הוא גם למחלקה עצמה ובעיקר לחדר ניתוח. סדרה שלמה של כלים ומכשירים שהם חלק מרכזי בעולם הנורוכירורגי, הניתוחי, הנורוכירורגי. כתבתי פה כמה מהדברים, למרות שהרשימה כוללת עשרות רבות של פריטים. כל הציוד הוא המתקדם בסוגו. קיבלנו את ההזדמנות לרכוש, לקנות את הדברים החדשים ביותר, הטובים ביותר, ותאמינו לי, זה כמו ילד בחנות צעצועים שמאפשרים לו לרכוש את הדברים הכי יפים והכי טובים. מי עובד במחלקה? אנחנו היום צוות של שישה רופאים בכירים. אני עושה ניתוחי בסיס גולגולת ואני אדבר על זה קצת תכף. דוקטור טל שחר, שידבר פה אחריי, יספר לכם על נורוכירורגיה אונקולוגית. דוקטור הנרי שפירו, שהגיע מדרום אפריקה, הוא מומחה לטיפול נמרץ נורוכירורגי ונורוכירורגיה כללית. דוקטור ג'ון ויינסטון, שייתן הרצאה אחרי טל שחר על ניתוחי עמוד שדרה. גוסטבו רייז, שהגיע אלינו משניידר והקים פה את יחידת הנורו-חורגת ילדים, שכבר מתפקדת, פועלת ומנתחת כמה חודשים. והרופא האחרון שהצטרף אלינו, דוקטור ליאור גונן, שגם הוא גדל באיכילו והגיע עכשיו משלוש שנות השתלמות בקנדה וארצות הברית, בניתוחים אנדוסקופיים ובסיס הגולגולת, אני אראה כמה, כמה שקופיות בנושא הזה. כל השקופיות הן מתוך ניתוחים שנעשו פה בחודשים האחרונים, רק לתת לכם ככה את התחושה, איך זה נראה. מה זה אומר נורוכירורגיה? במה מתעסקת מחלקה נורוכירורגית? קודם כל חבלות ראש, כל סוגי חבלות הראש, החודרות, הקהות, ילדים, מבוגרים, זקנים, תינוקות, בכל התחומים וכל המגוון, ויש הרבה מגוון, אנחנו מטפלים בכולם. לב המקצוע הנורוכירורגי המודרני הוא גידולים. יש המון גידולים בתוך הגולגולת בילדים, תינוקות, מבוגרים, קשישים, גידולים שפירים, גידולים אמירים, גידולים ראשוניים, גידולים משניים. המון התעסקות בגידולים, תשמעו על זה קצת גם ממני וגם איטל שחר, טיפה ניתן לכם אינפורמציה בנושא. נורחרוגת ילדים, שוב תחום בפני עצמו, גם שם הרבה גידולים, גם שם מומים מולדים וכל שאר הדברים שיש בילדים. נורחרוגיה וסקולרית, תשמעו על זה הרצאה של דוקטור קובי אמסלם, זה הכלי הדם המוחיים, שגם בהם יש הרבה פתולוגיות, הרבה מחלות. משבץ ועד דברים שיותר קשורים לנורוכירוגיה, כמו מפרצות, מלפורמציות וכולי, תשמעו על זה. עמוד שדרה, שוב תחום בפני עצמו, ושערי צדק יש שיתוף פעולה בין המנתחי עמוד שדרה של אורתופדיה, למנתחי עמוד שדרה בנורוכירוגיה, דוקטור ג'ון ויינסטון ידבר על זה. תחומים נוספים שאנחנו מתכננים להקים בעתיד, זה מה שנקרא נורוכירוגיה תפקודית, הצטרפות של נורוכירוגיה וסקולרית בתחום הפתוח, ולא רק הצינטורי ועוד ועוד. עד היום עשינו בשערי צדק, תוך בערך עשרה חודשים, 170 ניתוחים, משהו כזה. זה לא כולל צנתורים, על הצנתורים תשמעו בנפרד. בערך קצת יותר ממחצית מהם ניתוחים אלקטיביים, והשאר תכופים. כמו שאתם רואים, הוורוד הזה, זה הגידולים. רוב העולם שלנו זה עולם של גידולים. החלק השני בחשיבותו זה דימומים מכל מיני סוגים, דימומים חריפים, כרוניים, מכל הסוגים. ואחר כך עוד כל מיני ניתוחים אחרים, ניתוחי ילדים, ניתוחי שנטים, ביופסיות, ניתוחים מנדוס אני עובר לדבר קצת על התחום שלי, שזה ניתוחים של בסיס הגולגולת, שהפך להיות תת-התמחות, תת-תחום בתוך הנורוכירוגיה כמקצוע כללי, ניתוחי בסיס גולגולת, ולשים דגש על הגידולים השפירים. אני רק אגיד לכם בשקופית אחת, מה התחומים האחרים שיש בתוך הבסיס גולגולת. בסיס גולגולת זה המקום הזה שנמצא מתחת למוח, והוא כולל בעצם שלוש מדרגות, זה לא רק מאחורה, זה קדימה, באמצע ואחורה. Uh, התחום הזה, כיוון שהוא יושב מתחת למוח, במקום שבו כל האינסטלציה והנכסים וה, וה, החשובים שנמצאים, כמו גזע המוח, כלי הדם החשובים והעצבים הקרניאליים, מחייב התמצאות מיוחדת במינה, ולכן פותח תחום שזה, שזה העיסוק שלו, uh, ניתוחי בסיס גולגולת. חוץ מגידולים, יש בתחום הזה עוד כמה תחומים שעליהם לא נפרט היום, רק להזכיר אותם במילה. כמו טריג'מינל נורלגיה, המי פיישל ספאז, הם תיקונים של בסיס הגולגולת בדליפות, אחרי ניתוחים או אחרי חבלות ותחומים אחרים שאני לא מזכיר כאן היום. אחד, הניתוחים, אחד התחומים שרציתי להזכיר באופן נפרד, לפני שאני נכנס לעולם הגידולים באופן ספציפי, זה ההתפתחות של העולם האנדוסקופי, ניתוחים אנדוסקופיים שמבוצעים דרך האף. הזכרתי את דוקטור ליאור גונן שהצטרף אלינו לאחרונה, והוא מתמחה בתחום הזה. הניתוחים האנדוסקופיים זה ניתוחים לבסיס הגולגולת הקדמי והאמצעי שנעשים דרך האף, שחוסכים פתיחה של הגולגולת. עושים היום יותר ויותר ניתוחים אנדוסקופיים ליותר ויותר סוגי בעיות ובעיקר גידולים. כתבתי פה כמה שמות של גידולים. הצורה שבה זה מבוצע זה תמיד בצוות, צוות של שני רופאים, רופא אף אוזן גרון ורופא נורוכירורג שעובדים ביחד. בעצם, כמו שאתם רואים כאן, עובדים ארבע ידיים דרך אף אחד. אפשר להכניס מכשיר שנקרא אנדוסקופ, שזאת המצלמה, מכשיר של שטיפה, מכשיר עבודה ומכשיר מכשיר סאקשן, ובעצם כמו בפתיחה של ניתוח, שבו אפשר להכניס ארבע ידיים לתוך שדה ניתוח, לתוך אף אחד אפשר להכניס ארבע ידיים ולעשות עבודה ניתוחית מאוד מפורטת, מדויקת וזהירה. עובר לדבר על גידולי המוח השפירים. באופן כללי יש עלייה בשכיחות של גידולים תוך גולגולתיים בעולם הגדול וישראל כחלק מהעולם הגדול ואנחנו לא לגמרי יודעים למה אבל העובדה הזאת היא נכונה. בהתחלה חשבנו שרק בגלל שיש יותר מMRI ו-CT אנחנו מאבחנים אותם יותר אבל היום אנחנו מבינים שזה לא רק יותר אבחון אלא באמת יש יותר. יש יותר גם בממאירים גם בשפירים אנחנו מדברים על הערעות, כמות, כמות המקרים החדשים של גידולים לשנה, ומדברים משהו כמו 20 מקרים חדשים של גידולים תוך גולגולתיים ראשוניים לתו, לכל 100 אלף תושבים. הם יכולים לעשות בערך את החשבון כמה יש בעיר, במדינה, בישראל יש 8 מיליון, צריך להכפיל את המספר הזה בערך ב-80. מתוך הנ"ל, מתוך כל הגידולים האלה התוך גולגולתיים, יש בערך פי שתיים שפירים וממירים. סוגי הגידולים שאני הולך לדבר עליהם זה שניים בעיקר מניגיומות ושפנומות, עליהם אני אפרט בכמה שקופיות על כל אחד, אבל רק להגיד לכם שיש עוד הרבה סוגי גידולים שפירים אחרים, גידולי היפופיזה, אולי חלקכם שמע, פיתו היפופיזה, גידולים שיכולים או להפריש הורמונים או לא להפריש הורמונים, אפידרמואיד, קרניופרינגיומות, פרינגיומות, אמן ועוד ועוד, רק כדי להגיד שיש הרבה סוגים של גידולים שפירים בתוך הגולגולת, לא נפרט עליהם, נדבר רק על שניים. באופן כללי, שקופית אחת לפני שאני נכנס לעולם המנינגיומות, וזה שבגידולים שפירים, השוני הגדול בעשורים האחרונים הוא זה שלמדנו שלא תמיד צריך לטפל. לא לנתח, לא להקרין, לא לעשות שום דבר. אנחנו רואים היום המון המון גידולים שפירים שאנחנו מוצאים אותם במקרה, או בגלל איזושהי תלונה שלא תמיד קשורה לגידול, בגלל זמינות רבה יותר של CT ו-MRI, מוצאים הרבה גידולים. והרבה פעמים יושבים אצלי חולים ואומרים, מצאו לי גידול, למה לא עושים כלום? ובכן, לא תמיד צריך לעשות משהו. בהרבה מקרים מתאים בהחלט לעקוב בלבד. לעקוב זאת אומרת, לא, זה לא אומר להזניח, זה אומר מעקב בעיקר בהדביה, בעיקר ב-MRI, שבו אנחנו חוזרים כל תקופה על MRI מוחי ורואים מה קרה לגידול. ואם הגידול יושב בשקט ויציב ולא עושה כלום, אנחנו נותנים ל-natural history, מה שנקרא, לפעול, ולא מתערבים. אם הגידול מחמיר, גורם לסימפטומים, או גדל, אז אנחנו מתערבים. ונדבר על מה עושים, אבל רק להזכיר את הנושא הזה במילה. מנינגיומות זה הגידול התוך גולגולתי הראשוני השכיח ביותר בעולם המבוגרים, מגיל 18 ומעלה. מכל הגידולים הראשוניים מנינגיומה היא הכי שכיחה, מנינגיומה זה גידול של המנינגים, המנינגים הם העטפות המוח, נמצאים מסביב לכל המוח, באמצע בין שני חצאי חצא המוח ועל רצפת הגולגולת, גם לאור איכות השדרה. אנחנו מדברים על אלה של הגולגולת היום. המנינגים האלה יוצרים מנינגיומות, שיכולות להיות לכל אחד מהמקומות האלה. אלה גידולים שבעיקרם, ברובם הגדול, הם גידולים שפירים ולא סרטניים, וההסתמנות שלהם, ההתנהגות הקלינית שלהם, היא לפי המיקום. לפי המיקום שבו הם גדלים. ברור שמיקום קדמי לעומת קדמי, מיקום אחורי, לעומת מתחת, לעומת באמצע, כל מקום כזה נותן קליניקה או הסתמנות שונה. אנחנו מאבחנים את הגידולים האלה עם CT ועם MRI, עם חומר ניגוד בדרך כלל. אלה גידולים, כמו שאמרתי, שפירים שגדלים לאט, למרות שחלק מהם, באחוז מסוים, הם גדלים ומתנהגים אגרסיבית ביותר, בכל זאת הרוב הגדול הם גידולים איטיים ושפירים, וכמו שאמרתי, החשיבות העיקרית היא הגידול. הנה סתם דוגמאות למיקומים שונים של מנינגיומות. מנינגיומה שנמצאת למעלה, ליד קו האמצע, בבסיס הגולגולת הקדמי, חלק אחורי של בסיס הגולגולת הקדמי שמערב את עצבי הראייה, דוחפת את גזע המוח, דוחפת את, גזע, את המוח, המוח הקטן. שוב דוגמאות של מניגיומות של בסיס הגולגולת. כל הגידולים האלה הם מאותה ביולוגיה, אותה היסטולוגיה, אותה פתולוגיה, אבל התנהגות מאוד שונה בגלל המיקומים השונים והקליניקה השונה. שמתי פה שקופית, סתם דוגמה, שמראה איך כל מיקום נותן סימפטומים לגמרי שונים, וברור לכם שהכל תלוי באיזה חלק של המוח נלחץ מהגידול, ולפי זה ההסתמנות. כמה תמונות ששמתי פה להראות לכם איך נראות מנינגיומות ככה ברילף, ברילייף. הנה מנינגיומה, זה הגוש הזה, הוורוד, שנמצא בחלק האחורי של הגולגולת, ופה עצבים קרניאליים, עצבים שמערבים את התחושה של הפנים, שמיעה, עצבוב הפנים, גרון, בליעה וכולי. הנה מנינגיומה אחרת שנמצאת בהיקף המוח, אתם רואים איך היא דבוקה למעטפת, למנינגים, לדורה הזאת, שהיא המעטפת של המוח, ויצרה פה מין שקע כזה במוח עצמו. הנה עוד מנינגיומה שנמצאת בכיפת הגולגולת בחלק העליון, הנה עוד מנינגיומה של בסיס הגולגולת, ולא חשוב בדיוק כל המיקומים האלה, לא מצפה שתבינו אותם עכשיו ככה בכל שקופית, אבל רק להראות לכם שהן יכולות להיות במקומות שונים ועם הסתמנות שונה. מה הטיפול במנינגיומות האלה? אמרתי, יש חלק לא קטן של המקרים שאנחנו רק עוקבים אחריהם ובודקים שהם בסדר ולא עושים, לא עושים בעיות, זה מה שנקרא Natural History. אבל כשיש כבר בעיה שהמניגיומה גורמת לקליניקה, או שהיא גדולה, או שהיא הולכת וגדלה בהדמיות המעקב, אנחנו מחליטים שצריכים לטפל, והטיפול המועדף הוא ניתוח, הסרה ניתוחית. בהרבה מאוד, או ברוב הגדול של המניגיומה אפשר לנתח אותם, להסיר אותם, ובעצם לרפא את החולה ולגמור את הבעיה לחלוטין. יש מקרים שבהם הגידולים האלה לא מתאימים לכריתה מלאה. או בגלל שהחולה הוא חולה מדי ולא מתאים לניתוח, או שהגידול ממוקם במקום שבו כריתה מלאה תסכן כל מיני תפקודים, ואז אנחנו או מנתחים חלקית, או ואז מקרינים, או רק מקרינים, והקרינה מהווה אחת מזרועות הטיפול במנינגיומות השפירות האלה, במקרים שבהם הניתוח הוא פחות מתאים או לא מתאים לגמרי. אני רוצה להראות לכם שני מקרים של מנינגיומות שנותחו פה בתקופה האחרונה, בשבועות האחרונים. אישה בת 56, ירושלמית, שעבדה כרוקחת, והתחילה לה הידרדרות קוגניטיבית והפרעת ראייה בעין ימין, שהלכה והתפתחה לאורך כמה חודשים. בסופו של דבר נשלחה להדמיה, לצילומים מוחיים, CT ואחר כך MRI, ומצאו שיש לה מנינגיומה שנקראת קליינואיד מנינגיומה, מנינגיומה של בסיס הגולגולת. פה אתם רואים תמונות MRI. שמראות את המוח בחתך מה שנקרא קורונלי, כמו הסתכלות במראה או בחתך אקסיאלי. ואתם רואים את הגוש הלבן הזה שיושב פה מתחת למוח, כאן וכאן, ומערב פה כל מיני מבנים שנמצאים לידו. הנחשים הלבנים האלה זה כלי הדם הראשיים, הארוכים הראשיים של המוח, ועכשיו צריך להיכנס ולהוציא אותו משם בלי לפגוע בכל מה שסביבו. אני אראה לכם כמה תמונות מתוך הניתוח עצמו, ככה זה נראה בתחילת הניתוח, פותחים את הגולגולת, פותחים את המעטפות ורואים פה גוש גידולי גדול, שבעצם קשה לראות שום דבר מאחוריו, ואז במסגרת ההוצאה מפרידים אותו מכל הדברים האלה שאתם רואים כאן, שמחויבים בשמירתם המוחלטת, אחרת יש נזקים מוחיים קשים. אתם רואים פה את העורק הראשי של המוח, שנקרא קרוטיד, הפיצולים שלו, כל הענפים הקטנטנים האלה שיוצאים ממנו. שבמקרה של ניתוח פחות מיומן או פחות מתאים, נזק באחד מהכלים האלה יכול לגרום לתוצאה ניתוחית מאוד לא טובה. הנה עוד מקרה שרציתי להראות, אישה בת 74 הפעם, שגם כן יש לה מנינגיומה והייתה במעקב והמנינגיומה גדלה לאורך זמן. הפעם המיקום שלה טיפה יותר אחורי, אתם רואים שזה ישב פה בחלק הקצת יותר אחורי של הגולגולת מהמקרה הקודם, וגם ככה, ככה הפתיחה של האור נעשה. אנחנו עושים חתך כאן, בחלק הזה של, ה של, ה של האור, של הקרקפת, מקלפים את הקרקפת ומגלים את הגולגולת, אתם רואים פה את השריר הטמפורלי, זה האזור הזה, האזור הצדדי, וזאת העצם, אנחנו פותחים את העצם, ואז מגלים את המנינגים, את הדורה, המנינגים של המעטפות של המוח, פותחים גם אותם, נכנסים פנימה, ומתחילים לזהות את כל המבנים החשובים שצריכים לשמר אותם, ואת הגידול עצמו. שוב, מה שרואים הפעם זה עצב הראייה. עוד פעם, העורק הראשי של המוח, אתם רואים פה את העורק הראשי, את הקרוטית, שמתפצל לשני ענפים חשובים, ועוד כל מיני ענפים דקיקים כאלה, כל אחד מאלה חייב להישמר, ואתם רואים מאחוריהם, עדיין יש כאן גידול, האפור הזה שנמצא מאחורה, והוא חייב להיות מוצע בצורה זהירה מאוד ומיומנת מאוד, אחרת, שוב, פגיעה בכל אחד מהמבנים האלה יכולה לצאת תוצאה מאוד לא טובה, עם פגיעה מוחית. ופגיעה תפקודית קשה. אנחנו רואים פה כבר את הרוקים של הצד השני, אנחנו רואים פה את שני עצבי הראייה, המפגש שלהם שנקרא קיאזמה, כלי הדם שעוטפים אותם, וכל המבנים האלה צריכים להישמר בצורה מוחלטת, והגידול צריך לצאת עד הסוף, וזה דבר שאנחנו יודעים לעשות פה בצורה טובה, והחולה הזאת בעצם חזרה לחייה וחזרה לתפקוד תקין, התאוששה וחזרה לכל, לכל הפעילות שלה. עוד, עוד גידול אחד שרציתי לדבר עליו בזריזות זה אקוסטיק נוירינומה שנקראת גם וסטיבולר שוונומה והנה שקופית שמראה דוגמה לגידול כזה. אתם רואים כאן את המוח מלמטה, כאילו שלפנו את המוח מהגולגולת ואתם מסתכלים עליו מלמטה ואתם רואים את המוח הגדול שדובר עליו קודם, המוח הקטן, גזע המוח ופה יש גוש גדול שנקרא גידול. הגידול הזה יושב פה בזווית בין גזע המוח לבין המוח הקטן. וזה שוב גידול שפיר שנקרא אקוסטיק נוירינומה או בסטיבולר שוונומה, שמות שונים לאותו גידול. זה גידול של עצב השמיעה ושיווי המשקל. <המקור>, המקור של הגידול הוא בעצם עצב שיווי המשקל, שזה עצב מספר 8 מבין 12 העצבים הקרניאליים. זה שוב גידול שפיר, לא סרטני. השכיחות שלו הוא משהו כמו 1 ל-100 אלף איש בשנה. שוב אפשר לעשות חשבונות כמה יש בכל אוכלוסייה. והוא גידול שכיח, הוא בערך 8 עד 10 אחוז מהגידולים הראשוניים התוך גולגולתיים, ככה שאנחנו רואים אותו הרבה, יש טיפול בהרבה חולים כאלה. בדרך כלל זה גידול ספורדי, זאת אומרת גידול שהוא לא חלק ממחלה כללית, לא חלק מתסמונת, אבל יש מיעוט המקרים, בערך חמישה אחוז מהמקרים, אם מישהו שמע פעם על תסמונת גנטית שנקראת נוירופיברומטוזיס, נוירופיברומטוזי שבה יש הרבה גידולים, כל מיני גידולים תוך גולגולתיים ובאלה יכולים להיות שני גידולים, אקוסטיק נאורינומה בשני הצדדים, גידול דו צידי וזה תסמונת שלמה שונה לחלוטין. אבל ברוב גדול של המקרים של האקוסטיק נאורינומה מדובר בגידול בודד, לא חלק מתסמונת ואנחנו מטפלים בהם כגידול בודד. ההסתמנות של הגידול הזה, החולים מגיעים בדרך כלל עם, עם שלושה סימנים אופייניים או חלק מהשלושה, ירידה בשמיעה. ירידה בשמיעה באוזן אחת, הפרעה של שיווי משקל וטיניטוס, שזה צפצוף באוזן, צפצוף באותו אוזן שיש בו, יש בה ירידה בשמיעה. סימנים נוספים תלויים בגודל הגידול, הגידול הזה יכול להגיע מקטן ועד גדול, תכף אני אראה, אבל שלושת הסימנים האלה, אלה האופייניים ביותר. גם כאן, אופציות הטיפול הן קודם כל השגחה ומעקב ב-MRI, בעיקר בגידולים הקטנים שאנחנו מזהים אותם, שהם כמה מילימטר, סנטימטר ואפילו סנטימטר וחצי, ב� רק מעקב, לא צריך לטפל בהם בכלל, אלא לעקוב אחריהם ולברר איך הם מתנהגים. ואם הם או גדלים או שהופיעו כבר כגדולים, אז אנחנו מחליטים שהגיע הזמן לטפל. והטיפולים האפשריים הם או ניתוח להסרת הגידול, או קרינה ממוקדת, מה שנקרא רדיו רדיוכירורגיה. אלה שתי אפשרויות הטיפול. הגודל מאוד קובע בגידול הזה, כמו שאמרתי כבר קודם, הגידולים האלה מאוד משתנים. בגודלם והמשמעות מאוד משנה. הנה גידול קטנצ'יק, ממש כמה מילימטר, אקוסטיקנוירינומה. אותה אקוסטיקנוירינומה אבל בגודל גדול יותר נראית פה, שהיא כבר גדלה, והנה אנחנו לוקחים מקרה אחר שהוא כבר גדול ממש, ואתם מבינים שכל ההסתמנות ועץ הטיפול והחלטות הטיפול לגמרי שונות בין שני הגידולים האלה, למרות שלשניהם קוראים אקוסטיקנוירינומה והם נראים אותו דבר בבדיקה הפתולוגית. הנה עוד דוגמה של גידול גדול. ועוד דוגמה של גידול שיש אותו בשני הצדדים, מה שדיברנו על נוירופיברומטוזיס, כל אלה הם אקוסטיק נוירינומה, אבל כל מקרה הוא מאוד שונה, ההסתמנות היא שונה, החלטות טיפוליות שונות וכולי. מקרה אחד של חולה צעירה בת 24 שבאה עם הגידול הזה, תיירת שהגיעה לארץ לצורך ניתוח, אתם רואים את הגידול פה הוא ליד גזע המוח והמוח הקטן, בזווית ביניהם, הנה הגידול, שנכנס לתוך התעלה. שהולכת לכיוון האוזן, מהמוח לכיוון האוזן. הנה הגידול שרואים אותו כאן. הניתוח הזה מבוצע בגישה, מה שנקרא, רטרוסיגמואידית. מאחורי האוזן עושים חתך פה, מאחורה, בחלק האחורי של הגולגולת, פותחים את הגולגולת ונכנסים פנימה. ואז שוב, מה שרואים בתחילת הניתוח זה בעיקר גוש שהוא גידול, וקשה לזהות את כל המבנים. ובהמשך הניתוח חושפים את כל העצבים האלה, זה עצב מספר 6, שאחראי על תנועות של העין. זה עצב מספר 7 שהוא אחראי על המוטוריקה של הפנים, 9, 10 ו-11 שאחראים על הגרון והבליעה והכתף, כל הדברים האלה חייבים להישמר לגמרי תוך כדי הוצאת הגידול, אחרת יש נזק נוירולוגי והפרעה תפקודית שיכולה להיות אפילו קשה. שמתי פה כמה תמונות מהירות של איך זה נראה בציור כדי לתת לכם תחושה קצת יותר ברורה מה גידול ומה מבנים שאותם שומרים, בגידול הקטן ופה בגידול גדול. פה דוגמאות מתוך ניתוח שוב איך קודחים את התעלה כדי להוציא מתוכה את הגידול. לסיכום, מרבית החולים עם הגידולים השפירים, התוך גולגולתיים, יכולים לעבור טיפול ניתוחי עם חזרה לאיכות חיים טובה וחזרה לתפקוד שהוא יכול להיות תפקוד מלא. יש מקרים מסוימים שבהם יש הפרעה נוירולוגית אבל היא בדרך כלל הפרעה זמנית וההתאוששות ממנה לוקחת כמה שבועות ואפילו כמה חודשים, אבל בסופו של דבר, גם הפגיעות הנוירולוגיות האלה לרוב חוזרות לתפקוד טוב. הרבה מהניתוחים האלה מצריכים צוות רב-מקצועי ושיתוף פעולה בין מנתחים מכל מיני מקצועות, והשיקול דעת וההחלטות, כמו שהראיתי לכם, במצבים השונים, בגדלים השונים, בסוגים שונים של גידולים, בחולים, בגילים שונים, עם מצבי בריאות שונים, זה מה שמחויב לכל אורך עץ הטיפול. כדי להביא את הטיפול המתאים ביותר לכל בן אדם ולהתאים לו את זה בצורה אישית. תודה רבה.